שלום, איתנו דוקטור רמי סדן, אסטרטג תקשורתי, ואנחנו רוצים לדעת לאן אנחנו הולכים בבחירות 2022, מי הולך להתחבר עם מי לדעתך, מי הולך להתפרק, והשאלה שאותי הכי מעניינת, בה אני אפתח, מה היית מייעץ לאילת שקד לעשות אם היית היועץ שלה? לקחת פסק זמן. וואו. לשבת בבית. להבין שהיא עשתה טעות, גם ברמה הפוליטית וגם ברמה האנושית. היא פגעה בכל כך הרבה אנשים שהמשכיל בעת ההיא יידום. כדאי לה כרגע להיות בדממה, פשוט לשחוט, לנוח. יש לה אופציה לקמבק, אתה חושב? יש לה ודאי אופציה לקמפיין, תמיד יש אופציה לקמפיין, אבל אלא אם יש לה שריון בטוח בליכוד, שגם בזה אני מציע לה להתייעץ עם פייגלין, שאת יודעת, היה שר אצל נתניהו. אני, הצעתי האישית, לו הייתה שואלת אותי, אחרי מה שקרה, להיות באיזשהו תפקיד ציבורי משמעותי ביצועי, שבו היא נוכחת בתקשורת, אבל לא ללכת להיבחר כעת, חבל שהיא תתבזה. כי אין בעצם שום אופציה שהיא עוברת את אחוז החסימה. אני לא יודע. הנבואה ניתנה לאחרים, זה אפילו לא ברמה של שיקול אקדמי להגיד שהיא יכולה לעבור או לא, כי אנחנו, יש לנו עוד 3 חודשים. ב3 חודשים במדינת ישראל יכולה גם ליפול פצצה גרעינית, או למשל, כבוד ראש הממשלה, יכול לעשות כל מיני טעויות שיהפכו את כל המפה. אז אני לא יודע מה יקרה, ואני לא חושב שמישהו יכול לחזות מה יקרה. אז אני לא אגיד שלא תעבור את אחוז החסימה. אני חושב שכרגע, גם מהבחינה האלקטורלית, גם מהבחינה המוסרית, וגם מהבחינה האישית שלה, הדבר הכי חכם שהיא תעשה, זה או שהיא יודעת שיש לה מקום מובטח עם תפקיד ברור שבו היא רוצה, ואז זה סיפור אחר. מה, בליכוד? והיא יודעת גם שזה אמיתי, ויש לה ביטחונות לזה, כולל ערבויות אישיות כספיות, כמו שעשה ראש הממשלה שמיר, שאתמול מלאו 10 שנים לפטירתו. אחרת, בעצם אני מציע לה לשבת בבית ולא להשתתף במערכת הזאת. אחרי מה שקרה, מותר לשבת קצת בצד, לשהות, לנוח, לחכות, להיערך מחדש. זה נשמע שאתה אומר את זה כעמדה שלך מוסרית. אני שואלת מבחינת אסטרטגיה, מה כדאי לה? כי זה, מה שאתה אומר בעצם, אי אפשר כל כך גם לסמוך על ההבטחות של ביבי, אם יבטיח למקום בליכוד. אי אפשר לסמוך על הבטחה של אף פוליטיקאי. גם כשהוא אומר לך את השם שלו, תבדוק עוד פעם. אם אתה יכול, תבקש שיביא אישור הורים. אם ככה, אם זה החלה הפוליטיקאי. אני חושב שהנקודה המהותית היא לא במובן המוסרי, גם המוסרי. לא שום ספק, והמוסר הוא הבסיס לכל. אבל אני חושב שמבחינה אריתמטית, אלקטורלית, היא לא יכולה כרגע להיבחר, נקודה, לדעתי, המקצועית. עכשיו, שוב, יכול להיות שב3 חודשים יקרו מהפכות, נכון? להיום, אנחנו בט"ו בתמוז, היא לא יכולה להיבחר. אוקיי, בוא נעבור הלאה. גדעון סער, אני חשה שיש יותר מדי מפלגות, ימין מרכז, שמאל מרכז, התאחדות שלהם, כל מיני דברים מוזרים ש... לא ברור לי, גדעון סער היה ימין עד לא מזמן, ופתאום הוא עם כחול לבן. זה פשוט גדעון השלמה? גדעון סער, אני רוצה ללמד עליו זכות. גדעון סער הוא אדם שטעה בגדול, גם בחישוב הפוליטי שלו, לעניות דעתי. כי למה? הוא היה צריך להמשיך בליכוד? הוא בבסיס איש טוב, איש שרוצה טוב, הוא איש ימין. שכדי להבטיח את מקומו כרגע בכנסת, הוא הבין שבבורסה הזאת הוא חייב להשקיע בגנץ המפסידן. ואז ביחד, שני המפסידים האלו, מינוס כפול מינוס, אולי בטעות ייצרו פלוס. אוקיי, זה הטעות שלו? ורגע, מלכתחילה הפרישה מהליכוד? הטעות שלו, אני חושב, ואני חושב שהיא לאורך כל החזית, זה לא נכון להגיד את זה רק על גדעון סער, זה נכון על בנט, זה נכון על הרבה אנשים. זה שהם באים לעשות מטרה ציבורית. בדיוק כמו שאנחנו הולכים למילואים, וכל מי שמכיר שאנחנו הולכים למילואים ולובשים מדים, במיוחד חיילים קרביים, לא אכפת לנו מהבוץ, מהלכלוך, מכלום. אנחנו עכשיו במילואים. כשאתה הולך לתפקיד ציבורי, שאתה נבחר אליו כדי לייצג את הציבור, אתה צריך לעשות 3 שיקולים. ציבורי, ציבורי וציבורי. הם חטאו, פשעו
וגזלו מהציבור את זה שהם באו לדאוג למסעד של הכיסא שלהם. וברגע שאתה עוסק בעניין הפרטי ולא בעניין הציבורי, אתה מאבד אמון ואתה מאבד גובה. שנייה רגע. גם עכשיו אתה אומר בעצם משהו שאני יכולה להגיד, אולי כל הפוליטיקאים עושים את זה. לא כולם, אבל רבים מהם, לצערנו, בכנסת הזאת. וגם מקודם אמרת שכל הפוליטיקאים אי אפשר להאמין למילה שלהם, גם את השם שלהם אתה תשאל שוב. לא, לא אמרתי שכל הפוליטיקאים. בוא נתקן, יש פוליטיקאים רבים מאוד, אני חושש שהרוב. מי לדוגמה? זה לא היה בימי חנן פורט, עליו השלום, ולא היה בימי יאיר צבן, שלא היה איש בדעותיי, אבל היה איש ישר, ואיש אידיאולוג, ואיש אידיאליסט. זאת אומרת, הוא הגיע לזה שהוא שינה הרבה דברים בכנסת, בדרכו ולאמונתו. היום המצב הוא שונה. אז הרבה תחושה. מחברי הכנסת, אולי רובם הם כאלו שאי אפשר לסמוך עליהם. האם כולם? ודאי לא. יש אנשים ישרים בכנסת. יש לי תחושה שיש לא לנו ציפיות, אתה יודע, נגיד מבנט שהוא דתי, אז נורא נורא כעסו עליו על השקרים שלו ועל הבגידה בבוחרים, אבל ביבי כל יום עושה יותר שקרים מ... מהשקר של בנט, זאת אומרת. כן, אבל ביבי לא הרשה לעצמו, סליחה על הביטוי, להשתין מהמקפצה לתוך העין של הבוחרים. בנט הרשה לעצמו. בנט הרשה לעצמו עוד דבר, שהוא מעשה שלא יעשה, וזה יהיה הדבר היחיד שיזכר ממנו, לדורות. אולי אפילו ייכתב על המצבה שלו, אני לא יודע. הוא חילל שבת בפרסיה, ביזה אותה ורמס אותה, בשביל לקבל עוד רבע כותרת. ועל זה כתוב אצלי, לא יודע איך אצלכם בתנ״ך, ישמחו במלכותך שומרי שבת. מי שלא שומר שבת לא יכול להיות במלכות. הציפייה שלך היא, כן, תקשיב. הוא עשה מעשה נבלה שלא יעשה. אני מקווה שהוא שומר שבת, לא בדקתי. מה שהוא עשה אז באותו הנסיעה, שלא היה שום בעיה לדחות אותה בכמה שעות, לא היה טיל איראני בדרך לישראל, זה מעשה שאמר לכולם, האיש הזה לא שמע על מוסר. ביבי גם נסע בשבת עם כל השיירה. ביבי, למיטב ידיעתי, מקפיד מאוד לא לנסוע בשבת. לא כאדם דתי, אבל בגלל שהוא מכבד את התפקיד שלו כראש ממשלת היהודים. לא, לא, לא. הוא נסע עם כל השיירה, והיה על זה ידיעה. אז הנה, אז תשמע את הטון שלך, איך... אז הוא נסע. לא, לא, סליחה. הוא נסע. לא, לא, יש הבדל. ביבי, יכול להיות שפעם... אני לא יודע על מה את מדברת, באמת שלא. אבל יכול להיות שפעם בדרכו... תקליט פעם את הטון שלך שאתה מדבר על ביבי ועל בנט. אני אומר את ההבדל, נכון, כי ביבי מעולם לא אמר, יש לי אידיאל לשקר ולרמות ולעבור להיות ראש הממששת, ועם שישה אנשים לאנוס את כל הציבור, מעולם לא. תראה, לביבי יש, ההבדל המוסרי היחיד ביניהם בעיניי, הוא שלביבי יש את העם מאחוריו ומספר מספיק מכובד של מנדטים לעשות את מה שהוא עושה, ולבנט אין תמיכה ציבורית. אבל ברמת המעשים אין הרבה הבדל. אני חושב שיש עוד הבדל. א', גם ביבי הוא לא הרב שלי, שלא יהיו טעויות. ברוך השם, מזל. כי יש הרבה אנשים דתיים שזה נראה ככה. כן, הוא לא הרב שלי. שתיים, אני כן חושב שלביבי יש דרך מאוד ברורה, והוא מאמין בצדקת הדרך שלו. הוא גם טועה בצדקת הדרך שלו לפעמים. אבל כולנו טועים. אוקיי, בואו, פוליטיקאי שכל היום משחק בכל הבריכה של הכנסת ומשקר על ההוא, דופק תהי. הוא השועל הכי ותיק בקרם, ואף אחד לא מצפה מפוליטיקאי שיהיה הרב אביגדור נבנצל, ולא שיהיה צדיק. אנחנו יודעים שבשדה הפוליטי אנשים באים והם משחקים משחקים שאת ואני לא מוכנים לשחק. לכן אני למשל, למרות שהוצע לי פעמיים כבר להיות חבר כנסת, לא מוכן להיכנס לשם. מי הציע לך? אחד מהליכוד, הצעה השנייה שהייתה בעבר מציונות הדתית, אני לא רוצה להיות, השם סדן שווה משהו באלקטורט, ככה יש אנשים שחושבים שזה יכול להביא קולות. אוקיי, מה אתה, למי אתה תצביע? אני לא משווה ביניהם, אני ממש לא יודע. קודם כל, כי עדיין אין לנו רשימה של המפלגות, ולדעתי, עד שתהיה רשימת מפלגות, זה יגיע לדקה ה-90, לא ה-89. אז נראה למי יש להצביע. בגדול, לוזה היה היום, הייתי מתלבט בין הציונות הדתית והליכוד, אני מעריך שהייתי מצביע בסופו של דבר לאיזושהי מפלגה ששמירת שבת, ששמירת קשות, ששמירת הזהות היהודית של מדינת ישראל היא אצלה תנאי סף. אוקיי, אז זה אומר שאתה תצביע גם לבן גביר? כן, בלי בעיה. אוקיי, אז זה מפתיע ומשמח אותי באופן אישי, כי אני שומעת הרבה אנשים... הוא בהחלט קנדידט, מועמד, רציני, ישר דרך, אידיאולוג, חכם מאוד, שואל טוב בפוליטיקה,
אני חושב שאיתמר בן גביר הוא אדם שיכול להוביל דרך. האם אני אצביע לו, זה אם אני אהיה בטוח שהקול שלי לא יישרף. אבל הוא בהחלט פוליטיקאי ראוי, ועד כמה שאני מכיר, ישר. מבחינה אלקטורלית כאסטרטג, מי היית מציע שינהיג את מפלגת הציונות הדתית, בן גביר או סמוטריץ'? אחרי שאני אקבל סקר ואני יודע מי מביא יותר קולות, אני אתן לך תשובה. אוקיי, זה השיקול, לא... מקצועית יש רק שיקול אחד, מי יביא יותר קולות. הבנתי. ושניהם שקולים בעיניך? מבחינה ערכית, כבני אדם? שניהם אנשים שאני חושב שהם באים מתוך, באמת, מניעים אידיאליסטיים, מתוך רצון ליצור שינוי ולשמר עקרונות שלכולנו הם באמת בנפשנו, ולכן כולם ודאי ראויים ויותר מזה. למי להצביע? למי שיביא יותר קולות. טוב, מה אתה אומר? איך הימין מנצח את הבחירות האלה בצורה שתהיה לנו ממשלה סוף סוף ימנית ולא כל רגע עוד בחירות? אז אני אתן לך, שנגיע לרוב. אני אתן לך איזה סקופ מעניין. יש לנו סקר שמי שהזמין אותו, שהוא היחיד שיכול לחשוף אותו כי הוא שילם עליו, לא מוכן עדיין לחשוף אותו כי הוא עוד מריץ אותו בין פוליטיקאים, וברמה של בכוונה לעשות את זה בדברים שהברכה תהיה שרויה בהם, שיהיו סמויים מן העין. לפי הסקר הזה, אם נצליח להביא לא את הפוליטיקאים, את הרבנים הדתיים, לזה שהם לא יהיו עסוקים לא בכבוד שלהם ולא באגו שלהם, אלא באמת יהיו לשם שמיים, להתאחד, וכל המפלגות של שומרי השבת. עכשיו, אני לא נכנס לשומר שבת, האם זה מישהו שהוא מקפיד על רבינו תם, או שהוא רק הולך בבוקר להתפלל, בכל הכוונה, ואחרי זה רץ למשחק של ביתר. יש כל מיני. כן. אבל כל האנשים שמבחינתם שבת היא קודש. אם כל אלה מתאחדים ביחד, שווה? לפי הסקר הם מביאים 41 מנדטים. וואו. זה אומר שלראשונה בתולדות מדינת ישראל יעמוד בראשה ראש ממשלה עם כיפה מקדימה. לא שהוא מתבייש בה מאחורה. אוקיי, אוקיי. והוא יוביל קדימה את מדינת ישראל לזה שהיא תהיה מדינה עם צביון יהודי ברור, היא תתנגד בנמרצות לכל סוג של כפייה דתית, כל אחד יבחר מה שהוא רוצה, הבא להיטמע, אין מונעים ממנו. זה ריאלי שזה יקרה? זה תלוי מניסיוני בעבר, זכיתי בעבר לא, לעשות לא את זה. לא, לא 40 מנדטים שהרבנים התאחדו. אני עונה, מניסיוני בעבר, אני בזמנו זכיתי. אנשים מכירים יותר את עבודתי עם בנימין נתניהו כראש ממשלה, אבל אני עבדתי יותר שנים עם הרבנים הראשיים, עם הרב שפירא והרב אליהו. היה בזמנו ניסיון של הרב אליהו להגיע למהלך כזה. לצערי הוא נפל באגודת ישראל במלחמות הכבוד בין המועצת לדגל. לדגל. אם יצליחו להתגבר על המלחמות האלו, ויושבים שם באמת אנשים גדולי תורה, אבל העוזרים שלהם והמשמשים והמלקקים וכל אלה לא יחבלו בקרמים ולא יקלקלו, זה תלוי באגודת ישראל. אם יצליחו לגרום להם להתחבר... שנייה, רגע, אתה מדבר על רבנים ועל עסקנים ועל פוליטיקאים. אני מסתכלת על הדתי המצוי, לא יודעת, לפחות אלה שאצלי בפיד, כל אחד יש לו איזה משהו נורא נורא מדויק שאת זה הוא רוצה, ובלי שיש את כל המשהו הנורא נורא מדויק בענייני דת ומדינה, בענייני ימין שמאל ובענייני חברתיים וכולי וכולי, כל אחד יש לו איזה משנה סתורה וברורה, ואם זה לא ב-100% בדיוק כמוהו, אז זהו הומלס פוליטי, מסכן, בוכה, אין לו בית פוליטי, ו... נורא נורא מדייקים את עצמם, כאילו הפוליטיקאי צריך להיות כפיל שלך. בסדר, קודם כל... זאת אומרת, הרבה מהציבור הם כאלה. קודם כל יש סיבה טובה. על זה כל ההתפלגויות. קודם כל יש סיבה מצוינת לפקוט היום. יש. המצב של מדינת ישראל היום לא, אני מדבר מבחינת ייצוג לדתיים. מבחינת ייצוג. יש בעיה. יש לנו בעיה, לא נסתיר אותה. בגלל אחוז החסימה? בגלל אחוז החסימה, בגלל שהכניסו פנימה כל מיני אנשים, חלקם נורווגים ש... היה לי איזה יום בכנסת שבאתי, מישהו רץ, אני שואל, הוא שואל אותי, איפה המליאה? אני אומר לו, ימינה וימינה, למה אתה רץ? הוא אומר לי, אני צריך להצביע. כלומר, הוא חבר כנסת, הוא לא יודע איפה המליאה. המציאות היום היא מציאות קשה. אם לא נכיר בבעיה,
לא נפתור אותה. של היעדר ייצוג לקבוצות קטנות? היעדר ייצוג לקבוצות קטנות, היעדר יכולת לגבש ביטוי לקבוצות חלשות. טוב, אבל מה שאמרת מקודם לגבי שומרי שבת, זה אומר שאנחנו כולנו נוותר על הדיוק שלנו, ונצביע כולנו כאחד, מחסידי גור ועד, אני יודעת מה, המצביעים של מתן כהנה, נצביע כולנו כאחד לאותה מפלגה. או, יש אולי עוד אפשרות, שאנחנו כולנו נצביע לאותה מפלגה שהיא תבדוק, וזה דרך קלה מאוד לעשות את זה, מה חשוב לכל אחת מהקבוצות, ומכיוון שהיא הולכת להיות... ויתנו ייצוג לכולם. ומכיוון שהיא הולכת להיות המפלגה הגדולה ביותר, לראשונה בתולדות מדינת ישראל, שמניפה דגל של יהדות ושל יראת שמיים כאידיאולוגיה, בלי בושה. אז היא תוכל לדרוש שכל אותן דרישות, לא כולן, אף פעם אין את הכל, לא במציאות, לא בחיים, לא בפוליטיקה, לא בשום דבר, אבל היא תוכל לדרוש את רוב הדרישות האלו וליישם אותן כי היא תהיה הבעל הבית. ויש לנו הזדמנות, חד פעמית, לראשונה, של לייצר 41 מנדטים, להוביל לראש ממשלה באמת שאכפת לו משבת, שבאמת אכפת לו מכשרות, שבאמת אכפת לו מזהותה היהודית הברורה של מדינת ישראל, שהיא לא מדינת כל אזרחיה. היא מדינה יהודית, למי ששכח במגילת העצמאות, בן גוריון קבע שבארץ ישראל קם העם היהודי, לא קם עם כל אזרחיו. אנחנו נכבד, נעזור, נסייע, נסחה את האוקיינוס למען אנשים שצריכים עזרה, גם גויים, נעזור להם, אבל המדינה היא יהודית. ולכן אני חושב שאם בראשה יעמוד אדם שזהותו היהודית היא גאוותו, הוא יוכל גם לדרוש עם פוליטיקאי מספיק ממולח לדאוג לכל הדברים האלה. מי האדם הזה? סתם ניחוש? סתם ניחוש היה אמור להיות, אם זה יהיה בבחירות, אריה דרעי, כי הוא יהיה המפלגה הכי גדולה. רעיון. אממה, אריה דרעי יש לו בעיה של הרשעה, שהוא כרגע, אני לא יודע אם היא עם קלון, בלי קלון, שמי קלון, אני לא בטוח שהוא יכול להיות, יש שם איזשהו הליך משפטי. ואם לא יהיה אריה דרעי, יש עוד אנשים מוכשרים בציבור הדתי, ולא, ומנוסים, והם יוכלו להביא את התוצאות האלו שהציבור הדתי לגווניו השונים רוצה, ולייצר פה מהפכה של 41 מנדטים. אמן. דוקטור עמי סדן, תודה רבה לך. תודה לכם, שיהיה לכם הרבה טוב. 40 מנדטים, כמה? 41. ואחד, וואו. וזה עוד לפני הקמפיין. הלוואי. בעזרת התורה.